המצב הנוכחי שלא הכל הכי הכי מה כבר צריך הבן אדם אם לא לשמור על ראש נקי לכן לפני כל פעולה ניקוי הראש הוא הכרחי בשלב ראשון ניקוי פרצוף שטיפת המוח בקרצוף פנס כחול בעין שמאל סתימה באף שלא יוזור כיוון של פילטר הדמעות שינוי והחלפה דעות זום אוזניים בגירוז בזהו זה אפשר לזוז וזהו זה אפשר לזוז וזהו זה אפשר לזוז